אנחנו ביום השביעי של מבצע שומר החומות. היום זה גם חג השבועות, אבל כידוע גם יום השביעי הוא יום שבת, ובשבת צריך לנוח. אבל יום שבת לא חל על החמאס, הוא לא ינוח, הוא ימשיך לשלוח טילים. אנחנו יכולים לנוח, וכיפת ברזל תעשה את העבודה. שיהיה לכם יום טוב, ותעזרו לכל מי שצריך לעזור לו, שנמצא בסביבתכם.